פונק הבוקר. טוב, אם היה פונק הבוקר, אז הוא לא ינביא. פה. משהו שרץ, הוא פה. השם שלו. השם שלו רודף אותך. עד היום. הוא רוצה תיקון. איך הוא ירדף אחריו? הבנת? המקום הזה על השם שלו. הוא אמר לו, את לא חדר שלי ולא בן גוריון. צודר, הדסה, הוא חדר שלי. המתנגדים אמרו, השבת שהוא היה בירושלים, הוא הלך לירושלים רגיל, הרב צבי, און טוב. אמרו שהם שלחו אותי לאומן. אתה לא מגיע את ברוקלר, הם שלחו אותו לאומן. הוא לא בארץ. הוא אמר בן גוריון למשה שרת, הם לא חברים שלי, החברים שלי הוא רב יזולדר, זולדר עד עשר. סבא, ככה נראה. Hello, oh, Nachman, Neyoma, Na, Na, Nachman, Nachman, Neyoma, Nachman. מרק מעגבניות. מרק ממה, סבא? מעגבניות. Yeah.
לא יגרמו לו, עוד לא נגמר, לא יגרמו לו, הוא נעשה כל הרוי זה לא. ברסלב, ברסלב. Leo,
כל החיים בארגום. לא יקרו לו, נזגו לחיים בארגום.
שיר בשבילו, ברכה בשבילו. הוא יהיה צדיק גדול, בעזרת השם. השם יבוא אותו בכל הישועות. איפה אמן? התורה, יושמיים ובאמונה ותשובה. רפאל בן שושנה. רפאל בן שושנה. רפאל. רפאל בן שושנה. אמן, אמן. תתקרב לרבנו, נחמן. גם גד בן רינה. עכשיו יש לי עוד אח, יש לי אח שהוא בסדר. שאלתיאל. שאלתיאל בן שושנה. שאלתיאל בן שושנה. בסדר. יהיו חיילים טובים. לרבנו, לחלק נענה. איי, לא, לא, Ha ha ha!
גם כן יש עמיר, ממילא יש עם גם כן בנים. אבל ראיתי להשלמתה, אלו הצדיקים, צדיקים, בשביל שהם רואים ילדים, בשביל זה הם מצחקים. אבל הם גם לא ידעו לענות על זה, והוא נתן להם צ'רץ מספיק עם נבלות. והם נדבקו ברב סחול ואהבו אותו על כל מה שהעבירו איתו, והוא אמר להם הכל והם נדבקו. והם נזכרו לרבינו. והם תמכו אותו הם פעם הראשון בחיי השבשה, אחרי שכחו מהם, הם ראו פעם הראשון בחיי רעש כזה, אז שאלו, מה זה הרעש, מה יש? אתה לא שמעת? סולד מה שבוע עשרה? שמענו, נו מה יש? נו, מה יש? הם לקחו אותו בצפצי! והסתיקו לו. הם ראו רעש כזה, סולד מה שבוע עשרה, להפסיק, הלך להתפלל. ביום ראשון אני פחדתי אולי המחתר הוא רואה את הכסף, הוא יבוא עוד פעם ויקח אותי לבית סוהר כסף, איפה בצבי? כסף, רגע כסף. אז ראיתי מקום ליד בית הכנסת בקלין, מקום סתום, מקום שלא רואים. אני הייתי שם כל היום ליד בית הכנסת, אולי יבוא מורדכי מהשוטרים, אף אחד לא ידע איפה אני, עוד יכול לחפש. אני הייתי שם,
עד מנחה. מנחה עליתי לבית הכנסת, מהמקום שאני הייתי, בבית הכנסת. התפלל מנחה, שמעי קדישה. בא הזקן, הרב קהת. הרב קהת, הוא היה גליני. וגם האבא של האישה, של איש אשתו, של צבי רוזנטוב, הוא היה גם כן גליני. הם חבר. אז רב קהת הלך להתפלל מנחה, ושמע כי המשטרה לקחו את מרדכי את המחתר לאיסטנבול, ויש עליו תלונה גדולה שהוא מרגל, שהוא... אז הוא אומר רב קהת, רב סור, זה המאנסה של רב סור. רב סור הוא נתן לו עונש, השם נתן לו עונש על זה, על השבת הזה. לקחו אותו, ומאז נעלם, לא ראיתי את זה, שריה לא ראה אותו יותר. אולי, אני חושב שהרגו אותו, מרגל, או היה תלונה שהוא מרגל, אז היה, האנגלים, הם עוד במלחמה עם טורקיה, ופה היה טורקיה. גם סוריה היה טורקיה, לבנון היה טורקיה, הכל טורקיה. טורקיה. והתמונה היה שמאות מרגל, הוא מרגל כל מה שיש פה בטורקיה, הוא מסר לאסוינה שלה, ריגול, אז הוא לא חזר בחיים. מיום הראשון הזה, לא חזר, צבא היה לו את הסוסור, לא יודעים איפה הוא. אם הרגו אותו, וכל פעם לא יודעים. טבריה נשאר בלי המחתר, בלי מרדכי. הוא עשה שבת כזה, אז היה לו יום ראשון כזה, שלא ידעקו אותו לסטנבול, ולא חזר בחיים. זה היה מין הצגה כזה. כל העיר הזה, הספרדים הם עם בפני עצמם, הם לא יודעים מה שיש אצל אשכנזים, והאשכנזים לא יודעים מה שיש בין הספרדים. שני הלצות נפרדות, זה ספרדים וזה אשכנזים. אחת מהם לא יודע מה שיש. אבל במה זה של הצבי, כל הזמן ידענו, זה קרה דבר כזה. זה המציא הלך להתפרק. להתפרק. ביום שישי, ובאחר. כל העיר, גם הסגרדים, גם הסברדים, כולם היו רעש כזה, איך מושים דבר כזה? ביום שישי, זה מה? פלא כזה, שלא ישמע מהבית, איך אפשר, איך עושים דבר כזה? ביום שישי, בשבילה היום,
רגי, לא יש לו כסף לזה. הוא אמר לו שאנחנו נתבלם, ונשק נשק אנחנו ירושלים. אוי פעם, נשמע למעסיק הזה. הרעש הוא היה בכל דבריה, אצל השכנזים והספרדים, עולם, כולם דיברו מברוסלב, מה זה?